הייתי אמורה להגיד את זה. בכל אופן, שלום וברוכים הבאים לפינת התנור. והיום בתנור נדבר על אהבה, ואולי אפילו נשאל למה. הרגע שכל אישה מחכה לו זה החתונה, אבל לפני החתונה יש את הצעת הנישואים. בואו נראה אנשים שהלכו קצת יותר מדי רחוק. I'd like to have your blessing, sir. May I have your daughter's hand in marriage? You have my permission for a hand in marriage, and I would love to have you as a son-in-law. I think it's about time I ask her a very important question. Bobby the ring, please. Oh my god! Oh, oh my god! כל כך מגעיל שבא לי להקין נצנצים. ועכשיו נראה הצעת נישואים מטורפת שלא ממש עבדה. Well, whatever you did worked, because you're still married. How many years? 40 years. 40 years, so I think people ought to be asking you well, how to do it. Well, I tell you, if I'd have did it that way, I wouldn't have got, she'd have probably need me while I'm down there, but... you know what, I'm just waiting once for the gal to say no, okay? And, yeah. You know, that would be... Because she has to say yes there. She may say no as soon as they walk off the court. Oh, I think she's saying I can't do it right now. יצא לכם פעם שראיתם בצד פתאום פופ-אפ כזה, או כזה, או כזה, או כזה, או כזה? כמובן שיצא לכם. ובכן, יצא לכם פעם באמת להיכנס ולראות מה קורה שם. אני נכנסתי לשם. לשם מטרות מחקר, כמובן. כן, תראו. גם אם, איך קוראים לו, עם פנחס? וגם עם אופרה, אם צריכה ממש לדבר איתנו משהו על הטלוויזיה, יש לך פה כמה מסמכים לחתום עליהם. יש לך לחתום את המסמך של הצהרת המשתמשים, טופס של הצהרת אנשים חדשים במחלקה. וחוץ מזה, ההורים שלך שואלים מתי תתחתני. טוב, אני אלך להכין לך קפה או משהו.
אוי מי גאד, את לא מבינה מה קרה. מצאתי את הגבר שלי, מצאתי את האחד. כן, את זה שחיפשתי כל הזמן. הוא כזה חתיך, הוא הורס. הוא כזה משלן. אחי, אחי. כן, הוא בשבילי. Out on the floor, a mistake for sure. Consequences turned me hostile. I got so silent, made me docile. כן, מציאות קשה. בכל אופן, הגענו להיות סיום של פינת התנור. אמנם, כן, אהבה זה דוחה והקיצ'יות כל כך מגעילה שבא למות. אבל בתכלס, זאת אחת ההרגשות המדהימות. אז לסיכום, אל תוותרו על האהבה כל כך מהר, ותיהנו מזה כמה שאפשר. תרגישו חופשי לצחוק על אחרים, אבל רק אם אתם רווקים, כן? מקווים שנהנתם, ניפגש בפעם הבאה. להתראות.